ההרצאה היא כמובן דבר נפרד, וכל מה שמסביב זה דבר אחר. אני אנסה להפריד את המשחק הזה מהמשחקים הקודמים, דווקא תחת לחץ. פתחנו את המשחק טוב, הובלנו, אבל כשיש סנטימנט שלילי, כשיש מומנטום שלילי, אז גם כדור מקרן נכנס ושאב לנו את כל הביטחון שצברנו בדקות האלה שהובלנו. אני חושב ששוב, כמו בשבוע שעבר, החמרה קשה מאוד של השופט בצהוב השני. אני יודע שהוא לא התכוון, הוא לא התכוון לשלוף צהוב, אבל השופט הרביעי אמר לו בקשר שזה צהוב. אני לא מבין למה היה מגע בין השחקנים שם, הוא לא חרק את עצמו, וזה גם הרודנו לגמרי. וכמו שאמרתי, זה מצטרף להרבה דברים אחרים. כשיש קבוצה במצב פסיכולוגי לא טוב, עם הפסדים, אז הדברים האלה קורים, לצערי. וכמובן שאני לא טומן את ראשי בחול. אני בדרך כלל בן אדם הגון, אני יכול לדעת טקטיקה יותר טוב, פחות טוב, לתת מוטיבציה יותר טוב או פחות טוב, אבל בטוח שאני בן אדם הגון, בן אדם ישר, ואני אקבל את ההחלטות שלי במהלך היממה הקרובה. זאת אומרת שאתה שוקל... אני מעדיף כרגע רבע שעה אחרי המשחק, לא להגיד דברים חורצים, אבל אין ספק שיש לי חלק בתהליך הזה. למרות ששוב, תמיד אפשר לחפש תירוצים וסיבות, ויש, לא חסר, אבל אני חושב שבסך הכל באתי הנה כדי לעבוד הרבה שנים, לייצר, להניח יסודות של מועדון כדורגל. אני חושב שאני באמת מנסה להפריד את התוצאות, כי אצלנו נכון, רוצים תוצאות ומיד, אבל זה לא הכל. אני יודע שגם הקו וגם השאיפה של אלונה ושלי מהיום הראשון שחתמתי פה היה באמת לבנות את המועדון ולהניח באמת יסודות שלא היו קיימים. אני חושב שחלק מהדברים נעשו, אבל זה חייב ללכת עם תוצאות, וכשהתוצאות הן כאלה, אז זה לא פשוט. אני באמת בא מתוך, אין לי שום טענות לאף אחד, בטח לא לקהל שסובל איתנו ביחד. ואני, בניגוד למה שכל כולם אומרים ומדברים, וגם במרכז וגם בצפון, אין לי שום ספק, עבדתי במקומות יותר קשים, פחות קשים, אבל אין לי שום חצי טענה לקהל האוהדים שלנו. אני חושב שבשנה וכמה חודשים שאני פה, כיבד אותי מאוד, תמך בקבוצה, ואין לי שום טענה בעניין הזה, להפך. הייתי גאה להמשיך, או לא, אני אמרתי, אני אקבל את ההחלטות שלי, אבל גם אם וכאשר החלטות יהיו כאלה או אחרות, הייתה לי גאווה גדולה לעמוד על הקווים פה בבאר שבע, ואולי זה יימשך, אולי לא, אבל בכל מקרה זה בא מאהבה, ואלו הדברים שיש לי להגיד. שוב, אחריות זה דבר ש... גם אם אתה לא רוצה לקחת אותה, אתה לא יכול לברוח ממנה. אני לא אחד שלא לוקח, אז זה בסדר. אתה בעצם מסכם עכשיו? לא, אני לא מסכם. אני אמרתי שכאילו, שלא יהיה איזה שהן ספקות, שקודם כל האחריות היא אך ורק שלי. ודבר שני, אני חושב שיש פה קבוצה טובה. אני חושב שיש פה, הנחנו בסיס טוב. זה לא בא לידי ביטוי בארבעה משחקים הראשונים, לגמרי לא. אבל זה באמת סנטימנט שלילי, זה באמת מין מדרון כזה שמשך אותנו משחק אחרי משחק, מכלום, מסתם. וזה גם קורה, זה גם קיים בכדורגל, עברנו את זה, גם אני עברתי את זה.
אני אחליט אם זה בכוח או לא בכוח, אני אלחם בזה או שלא, לא קרה כלום. אבל באמת ההחלטות יהיו במהלך הלילה עד מחר, כדי שיהיה מספיק זמן להתארגן. וחבל, זה לא צריך להיות ככה, זה מעציב מאוד. זה מועדון נפלא, זה מועדון גדול, ואני חושב שהשיגעון שאחז בכולנו בתקופה האחרונה הוא מיותר, כי לפעמים התוצאות הן טובות, לפעמים הן פחות טובות, אבל צריך תמיד לשמור על שפיות ולראות את הדברים יותר לעומק. אבל אני מבין, לא חדש בכדורגל שלנו, שזה לא תמיד ככה, וצריך לקבל, לרצות תוצאות ולהביא תוצאות. אז אלו הדברים כרגע. אני חושב שהם ברורים מאוד. זהו. אני ברשותכם, גם אין לי יותר מה לנתח, כי אני חושב שאמרתי את כל הדברים בצורה הכי ברורה שיש. ואם אני אחליט מה שאני אחליט, אתם תקבלו הודעה מסודרת בצורה מכובדת. זהו.